מזמור קב. תפילה לעני כי יעטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. אדוני שמעה תפילתי, ושבעתי אליך תבוא. אל תסתר פניך ממני, ביום צר לי, הטה אלי אוזניך, ביום אקרא, מהר ענני. כי חלו ועשן ימי, ועצמותי כמוקד ניחרו. הוכה כעשב וייבש לבי, כי שכחתי מאכול לחמי. מכל אמחתי דבקה עצמי לבשרי, דמיתי לקעת מדבר, הייתי כחוס חורבות. שקדתי ואהיה כציפור בודד על גג. כל היום חרפוני אויבי, מהוללי בי נשבעו. כי אפר כל לחם אכלתי, ושיקובי בבכי מסכתי. מפני זעמך וקצפך, כי נשאתני ותשליכני. ימי כצל נטוי, ואני כעשב יבש. ואתה, אדוני, לעולם תשב, וזכרך לדור ודור. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כיבה מועד. כי רצו עבדיך את אבניה, ואת עפרה יחוננו. ויראו גויים את שם אדוני, וכל מלכי הארץ את כבודיך. כי בנה אדוני ציון, נראה בכבודו. פנה אל תפילת הערער, ולא בזה את תפילתם. תכתב זאת לדור אחרון, ועם נברא יהלל יה. כי השקיף ממרום קודשו, אדוני משמיים אל ארץ הביט, לשמוע אנקת אסיר, לפתח בני תמותה, לספר בציון שם אדוני, ותהילתו בירושלים. בהיקב וצעמים יחדיו, וממלכות לעבוד את אדוני. עינה ודרך כוחי, כי צר ימי. אומר אלי, אל תעלני בחצי ימי, בדור דורים שנותיך. לפנים הארץ יסדת, ומעשה ידיך שמיים. המה יובדו ואתה תעמוד, וכולם כבגד יבלו, כלבוש תחליפם ויחלופו, ואתה הוא, ושנותיך לא ייתמו, בני עבדיך ישכונו, וזרעם לפניך ייכון.